חודש וחצי חלף מאז נפלה לוחמת משמר הגבול הדר כהן בפיגוע הירי המשולב בשער שכם שבירושלים. פיגוע שנחשב לעליית מדרגה בטרור של החצי שנה האחרונה. והערב אנחנו מביאים לראשונה את תיאור תכנון הפיגוע. עם הפרטים כתבנו לדיני משפט, אביעד גליקמן. בילאל אבו זיד, תושב העיירה קבטיה שבצפון השומרון, אמור היה להיות המפגע הרביעי בפיגוע בעיר העתיקה שבו נרצחה הדר כהן. אני גאה בך. ומצדיע לך. אבו זיד נעצר לפני שלושה שבועות. בחקירתו הוא שופך אור על האירועים שקדמו לפיגוע שבו נהרגו שלושת המחבלים, חבריו מקבטיה, שניסו לגייס גם אותו למשימה. התקשר אליי אחמד נג'חם וביקש שהגיע לבית קברות בקבטיה לקבר של אבו רוב, מספר אבו זיד. הגעתי אחרי חצי שעה, ושם היו השלושה שביצעו אחרי זה את פיגוע הירי בירושלים ונהרגו. במהלך השיחה הם אמרו שהם רוצים לבצע פיגוע התאבדות בירושלים וביקשו ממני להצטרף עליהם לביצוע פיגוע. סירבתי ואמרתי להם שאני רוצה להישאר בחיים ולהרוג יהודים. אבו זיד מספר שרכש לפני זמן מה רובה M16 בייצור מקומי כדי לפגוע בישראלים כנקמה על מות חברו מאש צה"ל. אחמד נג'ח ביקש ממני לתת לו את הנשק M16 בכדי שיבצעו פיגוע התאבדות בירושלים ואני הסכמתי. ואחמד נאצר ביקש ממני כי אחרי שיבצעו את הפיגוע לפרסם את צוואתם שיקברו אחד ליד השני. החוקר טועה מה קרה לאחר מכן ואבו זיד ממשיך. בבית קברות התקשר אליי נג'ח והוא ביקש לצאת איתו ועם נאצר לבית נטוש בכפר. יצאנו בסביבות 9 עם הנשק וכשהגענו לשם הם התחילו לחתוך את הצינור של הרובה באמצעות מסור על מנת להסתירו בחולצה מבלי שיראו בזמן שיבצע את פיגוע התאבדות. אחרי חיתוך הנשק אני חזרתי הביתה והנשק נשאר אצלם. ביום הפיגוע נסעו השלושה בטרמפ עם תושב ג'נין לאזור המעלה. שם על פי החשד לקחו מונית לעיסאוויה ומשם חדרו לשטח ישראל. אבו זיד מספר שנפגש עם השלושה בבוקר הפיגוע והביא להם 100 שקלים. ולאחר מכן שוחח בטלפון עם נהג המונית והורה לו להוריד אותם בעיסאוויה. לטענתו הפעם הבאה ששמע עליהם כשפורסם שהשלושה נהרגו בפיגוע בירושלים. הבנתי שהדר בעצם הצילה לי את החיים וירתה במחבל. כוחות הנדסה של צה"ל כבר ערכו מדידות בביתו של אבו זיד לקראת הריסה. בימים הקרובים יוגש נגדו כתב אישום בגין סיוע לרצח.